מדהים, כי יש לנו אותו, אבל קצת בא לנו גם זמן ביחד. ביי! מה הפנטזיה? חופים מושלמים, תאילנד? תאילנד. תאילנד זה אפשרי. אנחנו בדרך למאיר וחווה, שממש עכשיו מחלימה מסרטן השד. באמצע שנה שעברה כזה איזושהי בדיקה ממוגרפיה שגרתית שהיא עברה, ומצאו איזשהם ממצאים חשודים. לולי הוא, לא הייתי מצליחה לעבור את זה ולעמוד בזה. זה מאחורינו? וזה ברוך השם, היא נקייה. ההפתעה שלנו בחוץ כבר מחכה. יאללה, אחריי. תסתכלו למעלה. תראו, אתם יכולים לבחור איזה יעד שאתם רוצים. כן. יש לך כרטיס בונוס, אבל אנחנו לא נשלח אתכם לבד, אז ההפתעה היא שמגיע לכם עוד כרטיס. תהנו, זה באמת פלייטיים. כדי שתוכלו לחגוג את החיים וליהנות ולשכוח מהשנה הקשה שעברה לכם. איזה כיף. אין על מה. הקמנו מוקד טלפוני שמוציא מאות שיחות ביום, שמבשר ללקוחות פלייקארד שהקניות שלהם הפכו לטיסות. אהלן, מה העניינים? יופי, שלום לכם. שלום, מה שלומך? אשר, היי, שלום. מה העניינים? שלום אשר. מה שלומכם? אז בוא תספר לי כמה זמן אתה נהג מונית. 25 שנה. וואו. ואתה עובד פה בשדה, אתה מסיע דיילים? רק בשדה כל הזמן, רק דיילים, דיילות, טייסים. וטייסות גם יש לנו. אתה מקפיד לקנות דרך הפלייקארד. רק פלייקארד. אז מגיע לך פרס גדול מאוד, על זה שהתמדת. הקניות שלך הפכו לטיסות. תודה רבה. תודה, הקניות שלך תודה. הפכו לטיסות. תודה. אשר, תגיד, מה הסיכוי שאתה מסיע אותנו עכשיו ללקוח הבא המרוצה שלנו, שאנחנו הולכים להפתיע דרך אגב? בבקשה. לאן נוסעים עכשיו? כפר סבא. שלום ענת. מה זכינו? היי, נעים מאוד. מהיום שהיא נולדה, אנחנו בעצם חוגגים לה, כל יום ההולדת זה סביבה, ואני ככה די מצטנעת בצד. ענת, אני רוצה להודיע לך, הפכת את הקניות שלך לטיסות. זה לא רק כרטיס טיסה אחד, זה את ובני וזוגך. האמת שווה, ממש. אתה רואה איזה כיף שיש לך פלייקארד? שכנעתי אותה גם לעשות, יחד איתי. בעלך בדיוק אני רואה שהוא מגיע. מה בא לך? אתה הבוס. בוסטון. בוסטון. עכשיו אנחנו בדרך לאריה ואהובה. לאהובה נשאר מהצד שלה רק קרוב משפחה אחד, בארצות הברית, בניו ג'רזי. אנחנו החלטנו שאנחנו גם משלימים לך את הנקודות שתוכלי להגיע לניו יורק, שתגיעי לבדות בניו ג'רזי. אז הגענו לשלב הזה, ואנחנו נורא שמחים להיות פה. ממש ריגשתם אותי. איזה חמודה, אנחנו ממש ריגשנו. תודה. אנחנו לא יכולים לתת ככה סתם מתנות. תתקדמו למרפסת. שלום. שקד הוא ילד עם צרכים מיוחדים. אפשר לשאול מה זה צרכים מיוחדים? כן, PDD זה הפרעת תקשורת נרחבת, זה על הספקטרום של האוטיזם. ככה פחות יצא לצאת לחו"ל או לצאת לנופש. טוב, יאללה. אתם צברתם מספיק לכרטיס טיסה לניו יורק, ואנחנו רוצים להוסיף לכם כרטיס טיסה נוסף על חשבוננו, ועוד $400 בני מלון, כדי שתוכלו ליהנות, לחפוש קצת. אם גם
לכם יש פלייקארד בארנק, כדאי שתיכנסו לאתר אל על ותבדקו לאן אתם יכולים לטוס. כי פלייקארד באמת הופך את הקניות שלכם לטיסות, והרבה יותר מהר ממה שחשבתם.